לפני זמן מה טסתי מניו יורק לארץ ישראל בטיסת אל על, ועברתי במעברים, וראיתי יהודי חרדי יושן, והיה לו מסכת פנים. עד כאן זה דבר רגיל שכולנו רואים במטוסים. אבל מה שהיה מיוחד זה שעל המסכה היה כתוב, אני כבר התפללתי, נא לא להעיר אותי. זה היה כתוב באנגלית, I have already davened, please don't wake me up. אני חשבתי שזה משעשע, אבל התחלתי לחשוב, מאיפה מגיעה המילה daven? בעברית אומרים להתפלל, שכוונה להתחבר. באנגלית אומרים prayer, שזה אומר לבקש. ומה זה daven? זה מילה ביידיש. בכל מקרה עשיתי קצת מחקר, וגיליתי שהמילה daven מגיעה ממילה ארמית, דאבוהון, מאהבות שלנו, שזה כמובן מתייחס לאבותינו אברהם, יצחק ויעקב. כי חז"ל מספרים שהם תיקנו את שלושת התפילות, אברהם תיקן את תפילת שחרית. שחרית זה תפילה שמתפללים בבוקר, כשהשם מזורחת, שזה מבטא שחר חדש, אור חדש, אנרגיה חדשה. ואכן אברהם אבינו, הוא בא ונתן לעולם מסר חדש של מונותאיזם, הוא בא עם אור ושמש שחר חדש. יצחק לעומת זאת תיקן תפילת מנחה, שאותם מתפללים באמצע היום, שזה מרמז על יציבות. ואכן יצחק היה בן אדם יציב, חי כל חייו בארץ ישראל, לא היו לו הרבה תהפוכות בחיים. אבל תפילת ערבית נתקן על ידי יעקב אבינו. הוא תיקן תפילת ערבית בפרשתנו, שאנחנו קוראים לזה בפרשת ויצא. מפני שיעקב אבינו היה לו חיים עם הרבה צרות. הוא נכנס למה שנקרא לחושך של החיים. היה לו גלות, היה צריך לצאת מארץ ישראל, היה לו בעיות עם לבן, עם עשיו, עם יוסף. ובכל זאת, הוא תיקן את תפילת ערבית, כי גם כשיש חושך, גם כשיש קושי, עדיין מתפללים ומתחברים לקדוש ברוך הוא. אבל ישאל השואל, רגע, אם הקדוש ברוך הוא הביא עליי את הצרות, את הבעיות, למה להתפלל עליו שזה ילך, או למה להתפלל עליו לישועה? הרי אם הוא היה רוצה שיהיה אחרת, הוא לא היה מביא לי את זה מלכתחילה. אז נזכרתי שבעצם המילה דוון, יש יותר עומק. מפני שדוון זה דאבוהון. איזה אבוהון? אבינו שבשמיים. כן, דווקא כשיש לנו צרות וכשיש לנו חושך, אז צריך להתחבר לקדוש ברוך הוא, והשם עוזר. וחשבתי על זה. לא מזמן לקחתי את הילד שלי לקבל זריקה מהרופא, וכשהרופא הוציא את המחט ובא לדקור אותו, הוא כך פחד, הוא ברח, הוא רץ אליי שאני אשמור עליו. ולכאורה זה נגד ההיגיון, אם אני הבאתי אותו לרופא, למה הוא בא אליי בשביל שאני אשמור עליו? זה לכאורה בדיוק הפוך. אלא מה, הילד מבין שבכל מקרה לא משנה מה, אבא שלי תמיד ישמור עליי. וכך גם אנחנו צריכים להרגיש שהקדוש ברוך הוא תמיד שומר עלינו. גם הוא הביא אותנו לרופא, גם הוא הביא אותנו לזריקה. גם עם החושך הזה שעכשיו בא לנו, זה בא מהקדוש ברוך הוא, עדיין איפה אנחנו הולכים בשביל חיזוק, איפה אנחנו הולכים בשביל שמירה, בשביל ביטחון ובשביל ישועה, לאבינו שבשמיים, דאבוהון. בואו נזכור את הכוח של תפילה, שזה גם בבוקר, גם בצהריים וגם בערב. שיהיה לנו שבת שלום.